שלום לכולם, אני הולך עכשיו לעשות לכם הדרכה על איך אנחנו משתמשים בפיצ'ר שנקרא מחברות. זה פיצ'ר ב-Copilot M365. אני הולך לספר לכם על משהו, כלי שבנתה בסדנה שלנו אחת מהמטפלות הפיזיותרפיסטיות. היא בנתה את זה בצ'אט GPT, אבל אפשר לעשות את זה גם ב-Copilot M365, ובעצם מה היא בנתה? היא בנתה צ'אט ספציפי שעוזר למטפלים לבחור תרגיל עבור המטופל וגם לבנות דף הדרכה עבור התרגיל מתוך רשימה של תרגילים. היא בעצם הלכה לתוכנה שקוראים לה Open Evidence, שבעצם היא מביאה את המידע שלה מתוך מקורות אקדמיים. אפשר לעשות את זה ככה, אפשר לבנות בעזרת הצ'אט רשימה של תרגילים, או ממש לשבת ולכתוב את זה בצורה ידנית, או להיעזר בצ'אט או באופן אבידנס, וכמובן לעשות בקרה, תמיד כדאי לעשות בקרה ולהסתכל מה הם כתבו, ליצור ממש רשימה של תרגילים, אם אפשר גם איזשהו תיאור קצר על כל תרגיל. בכל אופן, מה שאנחנו יכולים לעשות עם המחברות זה בעצם לעשות כזה דבר, אנחנו ניצור מחברת חדשה, ניכנס למחברות, ניצור מחברת חדשה, נקרא לה לצורך העניין תרגילים לפיזיותרפיה, ופה אנחנו יכולים בעצם להעלות את הקובץ. אני הכנתי את הקובץ הזה מראש. עכשיו אנחנו יכולים בעצם להעלות את הקובץ. עכשיו פה יש איזושהי תקלה ספציפית, זה לא כזה רלוונטי, אבל ברגע שאני אצור, אני אמור לראות עוד כמה שניות את הקובץ שיצרתי נטען. הנה, רואים העלאת קובץ, והקובץ הזה עכשיו מופיע כאן כהפניה. אוקיי, יש לנו צ'אטים ויש לנו הפניות, וכאן אנחנו יכולים לראות בהפניות את הקובץ שיצרנו. עכשיו אנחנו נרצה להוסיף הוראות ל-Copilot, למחברת הזאת. הכנתי פה הוראה מראש, זה בעצם סוג של פרומפט קבוע למחברת, שכל פעם שאנחנו נפנה לצ'אט של המחברת הזאת, הפרומפט הזה יופעל אוטומטית ולא נצטרך לכתוב אותו כל פעם מחדש. זה בעצם לא לחזור ולכתוב כל פעם את אותו פרומפט מחדש. אז מה אני בעצם כתבתי לו? אתה מומחה לפיזיותרפיה, בכל פעם שאתן לך כאן תיאור מקרה, אני בעצם רוצה שתסתכל על הקובץ שצירפתי של התרגילים, ותוציא לי משם עד 3 תרגילים, תדרג אותם, ותחליט בעצם מה התרגיל שאתה רוצה להציע לי, ואחר כך גם תבנה לי דף הדרכה. ואני אגיד לו בחר תרגיל רק מתוך הקובץ שצירפתי לך בהפניות. עכשיו בוא נראה אם הוא יצליח לעשות את זה. עכשיו אני יכול לשמור, שימו לב, לפעמים מה שכתבנו פה לא מוצלח. אחרי שאנחנו מתחילים לבדוק את הכלי שבנינו, אנחנו מגלים שזה לא מוצלח, אנחנו תמיד יכולים לחזור ולערוך את הפרומפט הראשי הזה. ועכשיו כל מה שנשאר לנו זה לקחת תיאור מקרה. אני כמובן לא מטפל, אני לא יודע לעשות את זה יותר טוב מכם, אז אתם תעשו את זה הרבה יותר טוב ממני, וזה בעצם התיאור מקרה. עכשיו שימו לב, אני לא צריך עכשיו לכתוב לו את ההוראות, ההוראות כבר כתובות. אני אלחץ כאן, נתתי לו רק את התיאור מקרה, בואו נראה אם הוא מצליח לבצע את מה שרצינו. אז הנה, אז יפה, אז אנחנו רואים שהוא לא מצליח למצוא את קובץ ההפניות, למרות שהקובץ נמצא שם, אנחנו ראינו שהוא נמצא שם. אז במקרה הזה בואו קודם כל ננסה לעשות רענון, כי אנחנו רק העלינו לו את הקובץ, יכול להיות שזה מה שמפריע לו, בואו נבדוק. אני אעתיק לו שוב פעם את תיאור המקרה, בואו נראה, שימו לב שהקובץ כן נמצא כאן, אוקיי, אבל בואו ניתן לו את הצ'אנס הזה. יפה.
אז כנראה שכל מה שהיה צריך לעשות זה לרענן את הדף, כי עכשיו הוא כן מצליח למצוא את הקובץ, והוא מדרג לי 3 תרגילים שאפשר להיעזר בהם. התרגיל הזה זה התרגיל הראשון מבחינתו, והוא כותב לי גם דף הדרכה. עכשיו זה שימוש ממש מגניב, שאפשר באמת לעשות במחשב של הקופת חולים, של הבית חולים, אם יש לכם באמת את התוכנה הזאת, Copilot M365, אם יש לכם גישה, תבדקו אם יש לכם גישה לתוכנה, כי בעצם עכשיו כל הצוות יכול לבוא ולהשתמש. עכשיו אנחנו יכולים לתחזק אותו גם ביחד. לדוגמה, אם אנחנו רואים שהוא לא מפנה אותנו לתרגיל מסוים שהיינו מצפים שהוא יפנה אותנו, כנראה יכול להיות שהתרגיל הזה לא מופיע. אני אראה לכם את קובץ התרגילים שאני עשיתי. עוד הפעם, אתם תעשו את זה הרבה יותר טוב ממני, לי אין את הידע. אני נטו נתתי ל-ChatGPT לבנות לי PDF של תרגילים, אז אתם תוסיפו כאן גם תיאור, תעשו את זה בצורה יותר מסודרת, יותר מקצועית, אבל זה פחות או יותר הסדר של הדברים. אז במידה והוא לא מפנה לאחד התרגילים שהייתם מצפים שהוא יפנה, תמיד אתם יכולים להיכנס לקובץ, לבדוק האם התרגיל קיים בפנים, לערוך את הקובץ ולהעלות אותו מחדש. תמיד אפשר בעצם ללכת למחברת, למחוק מכאן, למחוק את הקובץ ולהעלות קובץ חדש יותר טוב. אז אני מקווה שנהניתם מהסרטון, זה באמת אחלה הברקה של אותה מטפלת שהיה לה את הרעיון הזה לעשות את זה, ובאמת שפו אם את רואה את הסרטון. אז זהו, מקווה שנהניתם, בהצלחה.